Ma le altre orchestre, il Rozzo, il Rozzonto, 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 il חברים, האיש החברות, ילדים אלה מחברים, יוצאים כל מיני הולכים, בלי כסף, אף אחד לא יודע, אין איזה קרן שאומר, תלך, אנחנו נחזיק אותך, לך, תבנה, תעשה, לא, הם הולכים לבד, מאיפה לוקחים כוח לזה? אדם מוכן לעזוב את המשפחה ולעזוב את הסביבה, בשביל מה? זה לא בשביל להרוויח כסף, הוא אוהב לשון בשביל להוציא כסף, הוא אוהב לשון בשביל לעשות יהדות. מאיפה לוקחים כוחות לזה? זה לא דבר טבעי. התשובה היא, לא מבין ישירה, לא מבין חסידות, זה נותן את החום, את להבות. אדם שלא לומד, לא מבין מה החשיבות של מצווה. אדם מקיים מצוות בסדר, אני יהודי, נולד יהודי, נמצא בסביבה של יהודים. אז הוא מקיים מצוות. זה יקרה, מצווה זה לא שם ללמוד. תרגל לזה, זה איך שאין כל בוקר, כמו איך קוראים לזה? הרגל נעשה טבע, זה טבעי. כמו איתוקיות, לא חושב מה עושים, מה לא עושים, מה עושים, ככה אתה לא מבוק על זה, מתפיל, כל אחד אחד, ומתפיל אחד, לומד אחד, פעם בציבור אחד, בלי ציבור. אבל מה אתה עושה, לא מה אתה עושה, מה המוטיבציה, לא מה שעושים את זה. אם אדם לא יודע, לא יכול, אין התלהבות, אדם עושה, כאילו מוכרע. כדי שאדם יעשה את המצווה בחיות, זה לא רק המצווה. אדם, בשביל מה אדם חי? אדם חי, לא אדם נמצא פה. נולדתי, אבל ההורים שלי הולידו אותי, אני פה. אני נולדתי בעיר של יהודים ובסיעות דתית, אני לומד, אני מתפלל, אני יחיד כל יום. אבל לא מו, מה? מה התירים בכל החיים? מה? בכלל, אנשים סובלים גם כן, שלא חסר בכל אחת הבעיות שלו והצרות שלו. מה? בשביל מה? לא מו, מה? המזל היא שאנשים לא חושבים הרבה, אם יש מחויים מתחילים לחשוב, ואנשים חושבים אפילו מתאבדים. לא חושבים. אדם אין לו זמן אפילו לחשוב לומו. הוא חי ככה, גלגל, הוא מסתובב על זרם, זורם, סוחבים, הזרם, קמים, הולכים לישון, קמים עוד פעם, עובדים, אבל לא הולכים לישון, קמים עוד פעם, שבת יש קצת זמן, לא עובדים, אז הכולם עייפים כל השבוע, ישנים, עוד פעם חושבים, לא חושבים. אדם הוא יוצא טיפה לחשוב, רגע, מה אני עושה בעולם, לא מה אני פה, לא מה אני פה, מה התועלת, של מה אני חי, של אני מקיים מצוות, אנשים לא חושבים, זה חיסור עצום, אדם לא מרגיש טעם בחיים, יורד על לומו, מה? הנסי שלא חושבים, החיסון הופך לקצת מיילה, מה הם חושבים, היו בעיה גדולה, כי אין לי תשובה. נו, יש מישהו שלא מסכים איתי, כן מסכים איתי? מה אתם אומרים? שתיקה כהודעת אדוני. מה אתה אומר? שתיקה כהודעת אדוני. שתיקה כהודעה הזאת. מסכימים. אה, שתיקה. נו, תעשה איזה ניגונים, מכירים פה ניגונים? כמי אתה ועודך Amen.
זה המיילה של בעל תשובה. בעל תשובה, דרך כלל, זה אנשים ש... הגישו רקנות, הגישו רק. תחיל לחשוב מה אתה רואה, של מה אני חי, מה אני עושה. יש לו שום בזויר שהמיילה שבו תשובה בחילה יתיר. מה זה בחילה יתיר? חילה זה כוח, יש להם כוח התלהבות. אדם שיום אחד תופס שהוא נמצא במקום הלא נכון, אז הוא מתחיל לחפש, ואז זה מתלהב. אדם שנולד במקום טוב, ואחד לפי ערך, מה זה טוב? בטוב יש ארבע רמות בטוב. אבל ככה, הוא לא חושב הרבה. לא מניח תפילין, מה זה לא? אבא שלו קונה תפילין, אבל מצווה, תפילין. שומר שבת, לא? כולם שומר שבת, גם הוא שומר שבת. אבל שוב הוא חושב, הוא מתחיל לחשוב, רגע, מה אני עושה פה? מה תחת שכל החיים? מה אני פה? אז אם הוא מחליט שבאמת יש דרך אחר ודרך אמיתי, אז הוא יש לו חיות, הוא מתלהב בזה, מתלהב. החסידים קוראים להם הרבה שמות, זה לא, היום כולם קוראים להם החסידים, אבל היו תקופות, זה היה, כשהחסידת התחיל, אז הוא נותן להם שמות כאלה וכאלה, היו תקופות. אז היו תקופה שהחסידים קוראים להם ברי תשובה. החסידס, אחד מהחידושים של החסידס, הטרבו, מה אני קורא? הכל מעבד שם טוב, אבל הבן הזה כן, הוא יחיב כל הדברים, כל דבר יסביר, להעמיד. אתם חוזרים את זה הרבה פעמים. בתשובה זה לא דווקא מישהו עובר אווירה. זה צריך לעבור אווירה, יש לי בתשובה גם מישהו לא עובר אווירה. בתשובה זה תנועה של אדם מתלהב ומשתוקק לעלות, משתוקק להשתנות. צדי כאילו כל כאן, הוא עושה, כן. תשובה. הוא רוצה לצאת מהמקום שנמצא. זה תשובה. לא יכול להיות בלעבירה. כל יהודי דורשים ממני תנועה של תשובה. יש פוסי, הנובי מתלונן, פוני עליי עורף. פוני עליי עורף, פוסי בישי, מה זה פוני עליי עורף? נתן שם פושט, מה זה פוני עליי עורף? פוני עליי עורף, הוא מסוים עם הגב, הוא מלכדוש ברכי, פוני עליי עורף, מתלונן, פוני עליי עורף. זה פרש הפושט. זאת אומרת שלא עם כמה מצוות, אני מבקשם שיעשו ולא עושים, פוני עליי עורף. זה פרש הפושט. אבל עד מרד זה כן מפעם שזה בעומק יותר, לא זה הפשט. אז יש פה פרש, פרש הפושט גם כן, אבל יש פה פרש יותר עמוק. פוני עליי, הם פונים עליי, מקיימים מצוות. אבל איך עושים את זה? עורף, באופן של עורף. זה לא פוני עליי עורף, פוני עליי פסיק. איך? עורף. לא אומר פוני. מה זה פוני, מה זה עורף? אדם עושה משהו בחיות, אז הוא שום, הוא חי. פונים, אז בחשק.
אדם עושה משהו שלא, שלא ברצוינוי, בהכר. עושה. אבל לא עושה זה, בלי חשק. אם אדם, אם אדם לא יודע מה הוא עושה, לא מבין, הוא עושה, אין לו ברירה, מה יכול לעשות פה? כולם עושים, גם הוא עושה, אוי שעושים מה שכולם עושים, בגלל שהוא התרגל ככה, אז להרגע הוא לא חושב כלום, אוטומטי, קודם כל אוטומטי. אדם שמבין מה הוא עושה, ולא מה הוא עושה, יש לו חיות. יש לו שני גמור, יש פוסק, צדיק עם יעל חיבום, רשוי מכל שלבום. יש בגמור, שניהם שאוכל פסחיהם, שניהם שאוכל קורם פסח. אחד לא יכול לשם הכי לגס, הוא אוהב הרש, כן, פסח, טעים, גדי ירח כדי, מאש, הוא מקם את המצווה, אבל של מה הוא אוכל? הוא אוכל לטעים, אבל לא מלא. אחד לא יכול לשם מצווה, שאוכל ציבה הלכם קורם פסח, הוא אוכל. אז זה כתוב צדיק עם יעל חיבום, ודאי כתוב ראשון פרשלמון. הוא עושה. אדם עושה מצווה בלי חיות. אפשר לשאול, נו, בסדר, אז עשית, מה משנה, איך אני עושה? זה לא ככה. אדם עושה בלי חשק. אז המצווה אין לה נשמה. יהודי מקיים מצווה, וכל מצווה נברא מלאך. ומלאך יש לו גם כאן גוף ונשמה. לא גוף שלנו. יש גוף אחר, שמחלוקים, שואלים איזה גוף יש להם. אז יש כאלה שאומרים שאנחנו יודעים שיש ארבע יסודות, אש, מים, רוח, עפר. הבן אדם, יש לו כל ארבע. אש, מים, רוח, עפר. אש, מים, רוח, עפר, אז אש ורוח יותר רוחני. מים ואפר זה יותר, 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 יותר חומרי, כן, אפר ודאי, מים, רוח זה משהו, יותר עדין, אש. אדם יש בכל ארבע. כתוב שמלוכם אין להם רק שתיים. הם מורכבים משתי, משתי כוחות, אבל ואיזה שתיים? אש ורוח. אוי זה משרסו רוחס? מה? משר זה אש ורוח. אבל במילא הם יותר עדינים. אלה בגלל שיש להם שתיים, וגם אותו שתיים עצמו, זה אש ורוח. לא עפר במים. זה הגוף שלהם. יש להם נשמה. אני יודע אם קרה עם מצווה, עם נשמה, מי ורמל חזק, בריא. למה קרה עם מצווה בלי חשי, בלי נשמה? מה אני ורמל? מה חצי מת, הוא יתעלף, יש לו כתוב גוף ראו. הוא בקושי, הוא בקושי, הוא בקושי חי. ואם המצווה לא בשלמות, אז אמר לך נברא בלי רגליים, בלי ידיים. לא קצת מהם, אדם מגיע למים, לכל המלוכים, כשהם מגיעים שם, כמה מצוות, מגיעים שם מלוכים חלשים כאלה. איזה פנים יש לזה? יש לו מלוכים חזקים. מרוח, מרוח, חיים, חיות, חיות, הרבה חיות. חוץ מזה, אמא אומר לילד, תוריד את הזאב על הפח, תלך למכולת. אז הילד אומר, אוף, לא מעניין שילד ויאנקל. האמא מסתכלת ככה חזק, ואבא מסתכל, ואז הילד נבהל. אוקיי, אני אלך, אני אלך. הוא לוקח את הזאב. בלי חשק. בלי חשק. אז אחד יגיד ככה, מה זה משנה, חשק, בלי חשק? הוא הוריד את הזאב וזהו, הולך למכולת וזהו. זה נכון או לא נכון? איך אבא ירגיש? איך אמא ירגיש? מה ירגיש? לא מה ירגיש, אתה שם עוד לא טובה. אני מבשל לך, אני אוכל לך אוכל, אני אמא אוכל עם כל החיים של הילדים. רק שמה חשודית, אתה יודע מה? רק שבו אוכל נתן לי חיים, נתן לי נשמה, נתן לי כל רגע שנח לי חיים. יהודים, אדם מזיז את היד. אדם מוציא את ה... פותח את הפה. מאיפה יש לו כוח? מאיפה יש לו כוח?
ואתו מחי את כולם. אנחנו אומרים את זה כל בוקר. שבוע כאן, תנו לי חיות. אני מבקש מחר שכביסית מלאתו ערב, בבוקר, בערב, תמר. תפלו שלוש פעם ביום, תניח תפילה, תעשה. אוף. איך הקדוש ברוך הוא מרגיש? מה הרגשה שלו? אה? איך הוא מרגיש? לא מרגיש טוב. חוץ מזה, אדם לא יודע מה הוא מרוויח מהמצווה. זה מה שקדוש ברוך הוא רוצה שתעשה מצווה בחיות. אבל אם אדם, אם אדם לא לומד, הוא לא מבין מה זה מצווה. הוא חושב שיש יותר טוב לקדוש ברוך הוא. זה גם נכון, אבל יש יותר טוב גם לעצמו. אדם מקיים מצווה. אם אדם היה מקבל בשביל כל בוקר תפילה שחרית, מקבל 1,000 שקל, יכול להתפלל. אם אתה מתפלל טוב, אני אתן לך 5,000 שקל. מה אתה הולך עליו שאני אתן לך רק 100 שקל? איך אני מתפלל עם כולם? חיות. כולם אומרים חיות. לילדים בכיתה אומרים, מי שהתפלל, יש שם בשבת בבוקר, יש שם חמסמות עם טילים, אז יש שם, בחב"ד אומרים טילים, שבת מבורכים אומרים טילים, כל שבת מבורכים. אז יש שם חדר של רק לילדים. הכנסת פה, וליד הכנסת יש שם רפסת, שם כאילו ילדים. אז אני גם כאן, אני הולך כל פעם לילדים, לשמוע איך הם אומרים טילים. אז אומרים טילים, כולם ככה אני אדמים, שם אברך שמנהל את זה, מה תורא? מה זה? אבל הם נרדמים, מה תורא? אחרי טילים, מי שהיה מקבל... יש כל מיני... ממתקים, כל מיני דברים כאלה. תגיד להם, שמי שהגיד, בכל הוא יקבל כפול. אז הוא יכריז, אוקיי, כן, נכון? מי שיקבל כפול, כאילו מתחילו לצעוק, יש כזה התלהבות שום. כולם מקבל כפול. אבל ילד מקבל, הוא לא ידע שהנחה צריך לקדוש ברוך הוא חישוב מיליונים, אז הוא מקבל עוד ארטיק, נו. אבל זה לא עוד ארטיק, הוא מקיים מצווה בחייס, זה שוב מיליונים. אבל אם אדם יודע, הוא יודע מה הוא מרוויח מתי שהוא מקיים מצווה, הוא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. כל העולם הזה הוא כלום, זה הכל עובר, הכל עובר, כל החיים עוברים מהר, מאוד מהר. וכל העולם הזה, שיטה אלפי שנים, הזמן זה רץ. הנשמה הוא נצח, הנשמה הוא נצח הנצוחים, נצח, זה לא, אין זמן שם. הגוף מוגבל בזמן, כי אני לא יודע מה הוא זמן, אבל למה אין זמן? כשאם אדם מנצל את הזמן ומקיים מצווה, אז הוא הופך לי את הכל בלי גבול. אדם שלומד כל יום, אפילו רק שעה ביום, עוד 23 שעות אלה הם עוברים, אבל השעה הזאת שלומד, הוא הופך לנצח. אתה יודע מה זה? אדם יש פטנט להפך, אם הוא מישהו מוכר כזה, שאפשר לחיות כל החיים, במיליון שנה, הוא עושה הרבה כסף, אה? כולם היו קונים. מי שחפץ חיים? יש כזה דבר. יהודי מקיים מצווה, אותו מצווה שמקיים, אותו זמן שהוא מנצל לדברים טובים, לקדושה, או שעושה חסד ליהודי, או לזעקות יהודי אחר עם תפילין למשל מצוותו, בעצמו לומד לו. כל דבר טוב. אותו זמן הופך לנצח לצוחים. אמרנו שמואל להם שכל, הוא מנס לי כל שנייה, כל שנייה, לקדושה. אבל האדם לא חושב על זה, אז הוא הולך להתפלל, כן, הוא הולך להתפלל. עוד פעם פסח אי אפשר לאכול, שבוע אני לא יכול לאכול פיצה, יהיה נורא ביום. וכך מגיע סוכות, ועוד אי אפשר ללכת בבית, צריך לרדת לסוכה, כזה, סיוט, כן, ככה, כל שבת יש עליה השם, אני ממש מרשמין, אני שמעתי באנשים, השבת היום הכי כושר, לא יכול להשם. רב היום. אבל אם הוא יודע מה הוא עושה בזה שלא מרשן, איזה נחת רוח הוא עושה לקדוש ברוך הוא, ואיזה שכר הוא יקבל על זה, אז הוא
רוקד משמחה. שבת אני מתעטף מהשן, בקדוש ברוך הוא מתענג מזה, והתיינוג הזה הופך להיות אך כך חלק. חלק מבן אדם, הוא יקבל את כל זה. כך חסידות מסביר שהתיינוג של הבוירה, זה יהיה השכר של הניברו. זאת אומרת שהניברו היא גבול. שתיים של קבטן של הבוירה, תיינוג של הבוירה זה בלי גבול. ניברו גבול. והקדוש ברוך הוא כבר יסדר. שאדם יקבל שכר בלתי מוגבל. אז כל דבר טוב שיהודי עושה. אדם לא מעריך, לא עושים כל דבר עם ברירה, אני רוצה להתפלע שזו מין חלק טוב, שחלס. אדם שיש לו חנות, יש לו בית כנסת מול, מגיע מנחה, לא רוצה לסגור, איך למנחה? אולי מישהו יבוא ומפסיד קליינט, אז הוא לא הלך למנחה, כן? אבל אדם עושה חשבון, מה הוא ירוויח, מתי זה יהיה, כן ילך למנחה, ויגוד ביד, לא מעין שמי רבו, יתפל לתפיל בציבר. וכל האומנים שאומרים, 19 ברכות והקדשים, כל אומן שווה מיליונים, מה שווה כל החנות? ירוויח כמה שקלים, מה יש להם את זה? כלום. מחר זה הולך לרופא. ואיך לספר למנחה בציבור? עוד מרוויח. כל העם. קודם כל, יש עצם התפילה בציבר. כל אומן, יש מה רבו שאומר. אדם לא חושב על זה. לא צריך ללמוד. אדם לומד חסידות. מתחיל להבין ערך של מצווה. מה זה מצווה? אדם מתחיל ליקר את הזמן. מה זה זמן? כל רגע. שאלה אני פה בעולם, מה אני עושה פה? אני צריך לחשוב על זה, שאני עושה שליחות פה. שבורך שלח אותי לכאן, שאנחנו נקיים פה מצוות. אבל שבורך מרוויח, אנחנו מרוויחים. מכסף, מאוכל, מלישון, כל הטייבות, מה זה? כלום לא נשאר מזה. אף אחד לא מרוויח. גם אדם עצמו לא מרוויח מזה. הוא רק חושב, לרגע יש לו הנאה מזה. אבל אחרי זה הוא הולך, יש כלום לא נשאר מזה. ומכאן, תורי מיצס, מכל דבר שעושה זה נצח נצוחים. לא מרגישים את זה, אם הוא מרגיש אם הוא בכי רב. אבל אתה עושה את זה, אדם לא מרגיש את זה. אבל זה קיים. זה כסף טוב בכספת, יום אחד אתה מקבל את זה. צריך ללמוד להבין הערך של מצווה. הערך של יהודי. כולם מחכים למשיח, כן? כפת עכשיו יש הרבה בעיות בצפון, בדרום, איראן, והולך פה בכל מקום, הכל עולם, הגלגלים. מחכים למשיח, אבל לא מחכים למשיח, לא פותר מהצורס. אם אדם הוא יודע טיפה מה זה משיח, מה מצפה לו אני? אז הוא מצפה למשיח באופן אחר לגמרי. לא בגלל שיש בעיות, הוא מצפה למשיח, יש שום. דברים נפלאים, גילויים. הכי נעלים. אדם שלא לומד, הוא לא בחק למשיח, הוא לא יצא להיפוטר מהצורות. גם זה טוב, גם זה טוב, אבל זה עדיין רחוק מהאמת. צריך ללמוד. אדם לומד. יש היום הרבה ספרים וכל מיני דברים ש... הלימוד נעשה ביותר נגיש, כך אומרים? נגיש. יש שיעורי בטלפון, יש כל מיני עלונים, כל מיני חוברות, שגידו, אחי, בצורה קלה יותר, מעובד, אני שומע, הכל מעובד היום. זה דבר מאוד גדול. צריך ללמוד. אדם לומד, גם גמור הוא לומד לך כך, כי הוא מבין מה הדרך של למדה בגמרא. החשיבות של זה. זה הכל דברים פשוטים, אני לא מחדש פה חידושים, זה דברים פשוטים, אבל צריך לעשות את זה. ליטס קיסלב זה זמן, יש אוטובוס שהוא תחנות, כן, הוא עוצר פה, הוא עוצר שם. באמצע שהוא נוסע, האוטובוס לא עוצר.
אבל תכנה הוא עוצר. יש כלי תכנות גם כאן. היא תתקיף לי תכנות. אפשר לעלות על אוטובוס, על הרכבת. בזמן, בזמן טוב להחליט. אבות סטוידס. האדם צריך להיות כל הזמן בתניע של עלייה. אסור לעמוד במקום אחר. כל הזמן לחפש מה אני יכול להשתפר. אנשים בדרך כלל שרים. אני כבר לא 18, אני לא מכיר אנשים הרבה שהם משתנים. אנשים שרים אותו דבר. 20, 30, כל אותו דבר. כל אנשים. זה לא טוב. יש הרי במכתבים, הרי בחודר זה בכמה מקומות. יש, אנחנו מכירים, יש דוימן, צומח, כן? וחי ומדבר. הדוימן, הוא עומד, לא גודל. הצומח גודל, אבל עומד במקום אחד. אבל הוא גודל. חי, הוא כבר מסתובב, הולך, רץ, פה, שם. המדבר, הוא גודל גם בשכל, הוא גודל. הרי בכתוב למישהו, אם אתה לא משתנה, אתה לא גודל, אתה מריד את עצמך מדרגס מדבר לדרגס דוימן. אתה דוימן, דוימן לא עזז. אדם הוא מדבר, זה כל הזמן לגדול. הצמח גודל, אז אתה מדבר לא גודל. המדבר שלו גודל, הוא דוימן. אבל זה כל הזמן, זה לא משנה, בגיל 90, בגיל 100, לא משנה. אדם חי עוד יום, צריך להוסיף, צריך להשתנות, מה עושים עוד, מה עושים עוד, מה אני יכול להשתפר? אני שמעתי מישהו, אומר ככה. בעצם בגיל 18 כבר אפשר לכתוב כבר נוסח של המצבה, בלי תאריך, לא יודעים, אבל נוסח אפשר לכתוב, האדם תם, כבר לא השתנה. בגיל 18 והלאה כבר לא השתנה, הוא נשאר אותו דבר כל החיים. אז אפשר לכתוב כבר הנוסח בגיל 18 גם כן. תאריך אפשר לכתוב, אבל הנוסח, מה היה, אפשר לכתוב. אם... כי אדם, רוב האנשים, זה לא טוב, זה לא צריך להיות ככה. אדם, גם בגיל 18, כמו בגיל 70, אדם צריך כל הזמן להשתנות. אני לא רואה כבר כמה שנים, אין כזה דבר. כל יום שאדם חי, הוא צריך לחשוב מה אני יכול לעשות שאתמול לא עשיתי. לא עושים עוד שיעור, עוד מצווה, עוד טוב ליהודי, עוד חסד, עוד. לא לעמוד במקום אחד. אני אתרגל, רוב האנשים מתרגלים לאיזה סוג חיים, יש להם איזה מסגרת, בועה, ומשום לא יוצא. נשאר כך כל החיים. בדרך כלל בחורים עדיין תוססים, אז זה ככה, מחפשים את הדרך. בגיל 18, 17, 17, 18 כבר מתיישבים, וככה נשארים. זה לא טוב. לא יצאו עוד ככה. זה טבע של אבן. אבן נשאר אותו דבר. אדם צריך כל הזמן להשתנות, לגדול. מובן ברוכניס, לא בגשמיס. בכסף לא יצאים להשתנות. עוד ביזנס, עוד כסף, אי אפשר לתת. עוד כסף, אפשר לתת. כסף פה, כסף שם. מה יהיה מהכסף? כלום. מה נשאר מכל הכסף? שום דבר. תוהי, מיץ את זה נצח נצוחים. נו, ניגון. ניגון, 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 Ah.
ותחזיר ידיך לאן כל זולך נפשי לפני יותר מ-20 שנה, ספר סיפור על הרב מסכים, נכון? לפני יותר מ-20 שנה, אחרי ק' תמוז, שהרבי עזב אותנו בגופו, וכל השכונה הייתי גר בנחלה, בנחלת הרחבת, והשכונה הייתה במצב ממש קשה. אי אפשר להסביר את זה, מי שהכיר את הרבי, מי שהיה קשור אליו, זה היה מצב מאוד קשה, היינו מאוד שבורים. כשהקביסיתם לתוירה, כתוב כבר תהיתם לתוירה, אחד מהשאלות ששאלים כבר תהיתם לתוירה. שתי נקודות חשובות, פרש אחד, שהספורים מפרשים, מה זה כבר תהיתם לתוירה? לא שכברתו, כתוב כברתו זה לא שלגזוב. יש פוסק, קבעתו זה קבע עם נפש. אדם צריך לגזור זמן למד התורה. כל אחד יש לו תירוצים. אין זמן, אין זמן עסוקים. כולם עסוקים, צריך לגזור זמן. חבר'ה, הרב, כשהרב מדבר, הוא רגיל שיהיה פה דממה, דממה, ממש. כל ריסוס שקטן הוא עוצר. אומרים שם בתפילה בשבת, יום ליום יביא אומר ולילה ללילה חבדואס אין אומר ואין דבורים, כן? אז יש כדי פירוש, אתה שואל בן אדם, למה אתה לא עומד, יש לו שיעורים, יש לו שיעורים, אין זמן שבחורף, היום כדי קצר, רק מיד לילה, יום הקיץ, יום ארוך, ואז יהיה זמן יותר, ואז אני כבר נותן יום. נו, מגיע קיץ, אז שאומרים, נו, מה עם כפי זה בתוירה? הלילה כדי קצר, אין זמן מתי ללמוד. בלילה, יהיו חורב, יהיה לילה ארוך, עוד יהיה זמן ללמוד. יום ליום יביום, יהיו היום, יום ארוך, עוד יביום, עוד יהיה לילה. אך אומרים, לילה ללילה, בלילה, יהיה לילה ארוך. אין אומר, מהן דבורים, לא יום, לא לילה, לא קיץ, לא חורף. כל אלה שיש להם תירוצים, התירוצים לא נגמרים אף פעם. אנשים חושבים שהיום אני לא יכול, מחר. גם מחר יהיה תירוצים.
כל החיים מדרוצים. אוילם מה זה? זה אוילם מורה, מורה ניסיונות מול הבעיות. אוילם הזה מול הקליפס, רובוי קוקור הרעה, וכל הזמן יש מניס ויקום. אין כזה דבר. כל אחד בעולם שלו יש מניס ויקום. אבל אם האדם רוצה ללמוד, אין העצה. פשוט לגזור זמן, כמו גזלן שהוא הולך עם לעשות שוט, עם, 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 עם אקדח, אחרת, אחרת אף פעם אין זמן. כל פעם יש תרוצים. כל פעם. אני ללמד את זה מתוך ניסיון, כל מיני דברים כאלה. הייתי דוגמה, משהו פה, פה, פה ופה. מקר שפירה. היה תקופה ארוכה שנגעתי פה לתת שיעור. כל יום שלישי בלילה. הייתה תקופה שהיה מגיע לשום, והיא תקופה שאני הגעתי לכאן. כל יום שלישי בלילה הייתה פה שיעור. שיעור יופי, הייתה שם כמעט 30 חבר'ה. התקופה מאוד ארוכה. בישיבה. בישיבה. פה בישיבה, כן, בישיבה של רב דרוקמן. אז היה פעם אחת חנוכה. לא הרגשתי טוב. קיבלתי חום, חום גבוה, ונתתי שפעת, חנות ולמה. מה עושים? אני שואל, יש לי חום. ככה, אני מתלבט, מה עושים? אני מקבל טלפון, הבחורים מתקשרים עליי, הרב לא צריך לבוא, כי החבר'ה יש חופשה, והחבר'ה התפזרו, אז כל הקבועים שהם בערך כלל פה, הם לא פה, הרב לא צריך להגיע. אמרתי, או, טוב, אני גם מרגיש טוב, אני לא רגע. רק אני חושבתי, לבן שלהם שיר קבוע, אני רואה שנים שיר הזה. אני חושב שלא עד לשיעור קבוע, אין כדי דבר. אני חייב לבוא, עם חום, בלי חום, עם בחורים, בלי בחורים, אני חייב לבוא. שיר קבוע לא מבטלים, בשום פנים באופן, אני חייב לבוא. חוזרתי אליי, אמרתי להם, אני בא. שאלתי אותם, יש בחורים בישיבה? אמרתי, יש, אבל לא עקבו, עקבו אם הם לא פה. יש פה, שם, אבל אין סדר. אין סדר בלילה, מי שרוצה בא, מי שרוצה לא בא. אמרתי, אבל יש בחורים. כן, נשארו שתי בחורים, בכלל איזה 300, אז קבועים, כולם לא פה. אמרתי, אני אבוא, אני אבוא. הגעתי בחום, לא ירשתי טוב, אמרתי, אני חייב לבוא. זה היה שיעור כזה מוצלח, יש שם המון בחורים, כל הזמן, כי לא, אין סדר. אף אחד לא מחויב לשום דבר. הרבה חבר'ה הגיעו, לפחות השיעור. אבל למדתי משהו אחר לגמרי, לא מה שאני לא מאוד רגיל. דיברתי על משהו אחד לכדי עניין. ומאוד מוצלח, מאוד מוצלח. באותו שיעור, יש שם כמה אנשים שערו, אבל אחת שאני ככה, אני נחקק לי בראש, יש שם אחת שהוא... הוא אף פעם לא הגיע לשיעור, עוד פעם ראשונה שהוא הגיע, השיעור מוצא חיים בעיניו, והוא נדלק לזה, אבל כל שבוע הגיע לשיעור. פעם אחת הם הגיע לשיעור, שם איזה טונל, פרוסדור ארוך שצריך לעבוד שם, אני הולך, ובלילה, הפשור התחיל תשע וחצי משהו, כי זה, הלוך הלך, אני רץ, הוא רץ לשיעור. אמר, אני בא בדקה האחרונה, כי יש לי מבחן קושי, ואני מאוד מאוד עסוק. אבל אני אספתי בכוח ואני בא לשיעור. עכשיו, זאת אומרת, בואי לך כל כך, שיעור, אתה באמצע, אתה מבחן, קושב. זה המתנתויר של השיעור אצלי, השיעור הזה. מתנתויר של השיעור. נהניתי מהתשובה. אחרי הוא התחתן, הוא הגע בקד מלאכי. שם יש כל בוקר שיעור. הוא יהיה כל בוקר, עד שיודע לשום, כל בוקר יהיה לשיעור. זה הכל תצא מאותו שיעור שחשבתי לא לבוא, התעקשתי, הוא אמר, לא, שיעור כמו לא מבטלים. קודם כל, כל החבר'ה שהגיעו שם, הוא אמר, קהל גדול בשיעור, יותר מפעם אחרת. כולם באמת לא היו, אבל לא ישבו אותי, שלא ישיבו, אז כולם הגיעו. שיעור מאוד נחמד, והוא האיש כאלה שהם שערו. אני רק אומר, דוגמה, יש מור בערב, אני טועה עם סכמס, עם שנס, כאוירף, שכוירס, כאוירף, אוירף שנסי, אכזורי, אלבוני ובני בייסו. מה אכזורי? לא צריך את אכזורי, כי פשוט היה עבור. כל פעם יש תירוצים, אין. אדם שחי עם תירוצים, הוא אף פעם לא הגיע לכלום. אני לא אומר ואין דבורים,
כל החיים משתוצים. כל אחד חושב שרשני, כמו שאומרים, יורק, איך אומרים? הדשא. הדשא של רשני, יורק, חושב משהו כזה. כל אחד יש לו בלבול. כל אחד, אין. כל החיים יש בלבול. כל הזמן. ירואים קטנים, אז בואים בלילה, וכרגעים גדולים, דאגים, דאגים לך, כסף ופוחה. אין. אף פעם לא נגמר. כל הזמן זה מול הבלבולים. צריך ליפוש לגזור זמן. זה דבר אחד. שיש עוד משהו נפלא, שתו באחרונים. יש הלוכה, כל קבוע כמחץ המחץ אדום. יש הלוכה, אתם מכירים, יש הלוכה, יש לו סופק, בדרך כלל הלוכה מאחר הרוב. אבל משהו קבוע, כמחץ המחץ. אני לא נכנס עכשיו למאדם יש לו זמן קבוע ללמוד, אפילו קצת, אבל קבוע, זה כאילו לומד חצי יום, זה משהו מתנה אדירה. זה כתוב בפוסק, אתם יודעים בזה? שאנשים מביא את זה. טוב, אני אספר לרב משהו, יש פה משהו פלא. ותספר. לפני שבוע, הלכתי פה עם מישהו, חזר מהמניין, יש לנו מניין בישיבה, בבוקר, בשבת. נו. ואז דיברנו, הוא הזכיר את המילה קביעות, הזכרתי לו שני וורטים על לקבוע איתי מהתורה, בדיוק אלו, שני הוורטים האלו. כן. הנה, הוא פה מאחור. עוד אם האדם, אבל שני וורטים האלה הולך יחד, כי אם האדם לא גוזל, עוד לא להיות קבוע. כדאי שיהיה קבוע אותו לגזול. אדם יודע שמשמונה עד תשע יש שיעור, יתהפך עולם. זה השיעור. אין. כל אחד יוכל להעיד על... אני מפר שיעור עם ברוך השם שם, כי את מלאדנו שם סתם 40 שנה, יותר מ-40 שנה, מסתם, לא, יותר, פי-דלת, כן, 40 שנה. בדיוק 40 שנה. אין דבר כזה, כל בוקר לפעמים אני ממש טובי. או הנה סגומה שאני לא מגיע. פה מנגיע עם חום, כבל ראש, יש לה המון כבל ראש, אני מגיע, אין כדי דבר, שבע אני צורך לרשום, כל בוקר אני לא מאחר, שבע רב וחמישה, אני ארשום כל בוקר. שבת יש 9:30, יום שלישי בלילה יש שיעור מ-9:00 עד 10:00, אין כדי דבר, תירוצים, יש לה גם כאן תירוצים. אם הייתי מחפש תירוצים, יש לה המון תירוצים כל פעם, יש תירוצים, אין כדי דבר, אני חייב לקהל, אני חייב לתקשור, אני חייב לבוא. כן, מה להשתוב, לא מה להשתוב, יש לזה, יש לזה, אין. חייב לבוא. עם אדם, הוא עושה קביעות, עוד הוא כמחצה מחצה לו. אז כאילו, האדם, כל ניצוח להיות לומד כל היום, הוא לומד קצת, אבל הוא קבוע, אז קבוע כמחצה מחצה. זה משהו אדיר, מתנה גנובה. אבל צריך לעשות את זה. זה לא קל, אני לא משאיר קל, אבל האדם צריך להיות אקשן. עם קשר יורף, זה הבעל של עם ישראל. עם קשר יורף, הוא במדר של נמל יוסף, רק לגרייס, זה גם נמל יוסף. יהודי עקשן, שקוריך ניצוגנו, יהודים עקשנים, הם גם מתקמים כאלה בגולת 2000 שנה, כל הצורת שעברו, עם ישראל לא מתכופף, עם קשר יורף. זה בכלולס, זה גם בפרוטס, כל יהודי יש לו הקשר יורף הזה. צריך רק לגלות את זה, לנצל את זה, אבל הכוחות קיימים. אדם שמצל, זה הזמן, זה מתואר, לא מעניין אותי שום דבר שיתהפך כל העולם. אנחנו עושים את זה, ואז מרוויחים, אם הוא נותנים על כל שעה שאתה לומד, 1,000 שקל. אז לא לומדים? כולם לא לומדים. נותנים הרבה יותר מ-1,000 שקל. תוסוס ומריחלים רסייכו כמו יצאו לרוב. נותנים הרבה יותר, יהודי. הוא קודם חי הנצח קודם. מה יש 1,000 שקל? כלום. מה 1,000 שקל הוא הולך לחכות לזה? מה יש מזה? כלום. אבל חי הנצח קודם. אדם חי לדעת, חי וקווית המתוארת. ואדם מתעקש, גם אם אדם מתעקש, הוא רואה מסיעת זה לשמיים גם כאן. יש אבו לטער, מסיים עושה. יש סיעת זה לשמיים, זה מה שעוזר. אם אדם מחליט באמת, הרב אומר את זה הרבה פעמים, לגבי צדוקה, אם אדם מחליט לתת, אפילו למעלה מהכוחות שלו, נפתוחנו לו שערים חדשים, שכוח משפיע עליהם. תן, אתה הבטחת, שכוח ידאג לך, שהכסף יגיע לך. זה הכל נגלה, זה לא חסיד, זה דברים פשוטים. זה יותר פי שכונו לך. מתחילת מאוחר, אנוש מהיפים, אני לא רוצה להאריך פה. נקודה מחסידס.
זמן, אנחנו כולם פה פנסיונרים. יש שני וורטים, יש הרבה, אבל שני שאני צריך לחזור עליהם. יש במאור עניים, מהרנוך המצ'נובל, וורט, מרגלה בפי מדבר שם טוב. הוורט הזה כתוב גם בשאר הספרים, הדגל, גם כמביא דגל מהחפרן, אבל הוא לא כותב את הראשון הזה. הרנוך המצ'נובל כותב, מרגלה בפי מדבר שם טוב. כתוב, סרתם ועבדתם לי עם החיירים. ברגע שאדם סר מהקדוש ברוך הוא, אין באמצע. אחד מהדברים שבחסידות לומדים, אנחנו שומשים, יש מצווה, יש אווירה, יש פרווה. המצווה לא אווירה, רשות. אבל האמת שאין כדי דבר. כי הרשות עם המטוס על שם שמיים, זה הופך למצווה. עם המטוס בשביל הטבע שלך, בשביל האינטרס שלך, זה אווירה. כדוי שאם תיקה לשם עצמאית או לא, זה מצסת דרייסה. כך אומר הרמב״ן, יש חינך שלא כך מפורסם, פחות מהרמב״ן, הרמב״ן כולם מכירים, העבדים לא מכירים, פחות מכירים. החינך אומר שאדם שמונה בתאי וזה למה זה, הוא לא יבר עליו דרייסה לא יסיר לך, לא יכול מהרן עליך. כך אומר החינך. עוד אין פרווה, או שזה מצווה או שזה אווירה. מה זה פרווה? יש כלי הדבר, קליפס נויגה. פרווה הפשט שאתה קובע אם זה מצווה או לא מצווה. תפילין לא אתה קובע, זה מצווה. מחולס הסיאס לא אתה קובע, אתה כשבור הכי תקובע. יש דברים שאתה קובע, אתה קובע. מה אתה טס לזה כמו שצריך? מצווה. ולא, היא אמירה. שם תאמר, וסרתם, ברגע שאתה סור מהקדושבור הכי, אז עבדתם לי עם החייל. זה עבוד לזור. או שאתה פה, או שאתה שם. אין באמצע. יש אדם חי, חס ושלום, ההפך. אין באמצע. הוא שחי, הוא שלא חי. אין באמצע. ואתם מהדברים, בשם הנקח עם חיים. הוא יודע, דובק בקדוש ברוך הוא, הוא חי. אדם לא יוכל דובק בתפילה, בתור כל היום, אבל עסק. אבל אם אדם, הוא עסק בשם שמיים, הוא כוון שיהיו פנוס כדי שיוכל לחנך ילדים בדרך התורה, שיוכל לקיים מצוות, לתת צדקה, לקנות תפיל מהודורות, מזוזות מהודורות, לא כמו שאלה גם. כהן הבית וכהן הרעיתים הכי יקרים, מגיע למזוזה, אז הוא הולך לחנות. יש לו משהו מזוזה, לא יקר, תן לו משהו זול. מגיע למזוזה, שום צורת הכי יקר. כי המזוזה זה נשאר לנצח, והמזוזה שומר או לא. כמו שאתה הולך לזכור שומר, או שום הום תעפות, כן? יש לו מזוזה, שומר הולך לו, שום הוא פתאום קמצן. הסלון, יש לו משהו יותר יופה. כן, כן, הוא הולך עם האישה, ואישה ועוד לא מרוצה. עוד יופה, עוד יופה. יהיה להם זוז, זה לא יכול לחנות, שואל, יש לך מטויות, זה יהיה מאוד יקר, אני מסתפק גם פה פשוט. כל ילד, או שזה בר מצווה לילד, אז הוא צריך את הפרחים הכי יופים, והמוזיקה הכי יופה, והצלם הכי יקר, מגיע לתפילין, אז מי, יש איזה, מכיר איזה ספר, ספר זה עכשיו לא יקר, מכיר איזה ספר לא יקר. ספר צריך לחפש הכי יקר, הכי יופה, וצלם בכלל לא צריך, ואם צריך, יש היום כל טלפון צלם, מה שאתה רוצה צלם, זה משהו טוב צלם. זה אותו אף, אותו אוזן, אותו עיניים. שם דבר לא ישן, לא ישן לכלום. די מה, כל התמונות האלה עושים פעם אחת, ומוסיף על זה אלפים, זה אמון לחשוב עד שיוב על היוי. הפעם אנחנו פותחים את זה אפילו. שמע, שמה מזמין כסף, יש משגועים, זורקים כסף על הפח. הפרחים מחר הולכו לזבל. אתה מבין? מוזיקה, מה יש מוזיקה? היום יש את המועד בגדל, לא יהיה לכסף בכלל, יש כל היום. וגם באותו טלפון יש מוזיקה היום. אני רוצה למוזיקה. מה עם האוכל? אלפי דולרים, אלפי שקלים, על כלום. מה עם האוכל, כבוד הרב, אוכל? אוכל. אין שאלה איך פאפקורן וביסקוויטים וזהו, מה, מה? קייטרינג ושם נכון תעבוד. אבל איקר מגיע לתפילין, או שום פתאום, מה אתה חלק המצאת? הגיע למזוזה, אז מקמצן. אדם צריך לתת עוד כסף, מצווה והידור. יש גמור בבוא כמה, שלא יכולים לשלם. עד שליש אתה, אבל אחרי שליש, אז לא יכולים לשלם. כן, יש גמור כזה, אתה יודע. אז לא יכולים לשלם. מה אתה רואה? מצווה צריך להדר. אז ככה זה, יהיו צריך להשקיע בתור מצווה. אז לא כל אחד יכול ללמוד כל היום. אבל צריך להיות שם שמיים. צריך פנוסק, אין כאלה של כסף.
לקנות תפילים יוקרים, לקנות צדוקה, זה צריך לעבוד, לא בשביל משנה צריך לעבוד, בשביל לשים בכספת, לא אחר מהיר, זה היבונים ירשו והם ייתנו לבנים שלהם, הם ייתנו ככה כל אחד דור, אחר דור, הוא יראה כסף, יראו שאף אחד לא נהנה מזה, ככה, ככה, לא מנו שמחרים, כמו הם מטורפים, ועובדים כל האנרגיה מכנישים ברוע, בכלום. צריך לדעת, או הקדוש ברוך הוא, אם לא, את אומרך בעובד אזור. זה וורט אחד, שמת. יש עוד וורט, בזה אנחנו נסיים, כי מתחיל מאוחד. יש וורט בקדיש ישראלי, זה נמצא בפרשס, במויר עיניים, פרשס שמויס. לא, פרשס ואיגש, לא פרשס שמויס, פרשס ואיגש. יש זה גם פרשס שמויס גם כאן, אבל שם פחות, אבל פה ואיגש, ועיקר זה פרשס ואיגש. יש עוד קדיש ישראלי, שמייל בפרשס נוסוי, גם כמביא אבות בשם טוב. לעבור כזה מפורסם, כולם מביאים את זה, בעצם זה כתוב כאן במדרש, טוב, אני רוצה להאריך עכשיו, אבל הוא מביא את זה בשם, בשם טוב, והוא אומר שהוא ממש חשוב פה, גם בוורט הקודם, מרגלה בפימה, זאת אומרת, זה לא אופסי, זה וורט, זה מרגלה בפימה. אותו לא שונה, בטיפה שונה, כתוב בקדישלי ונוסוי, אבל שם טוב, רוגל לחייך איזה אוילם, רוגל לחייך. השם צילחו, מה זה השם צילחו? שבורך כמו צל, מה שאתה עושה, שבורך הוא עושה. אם אדם עושה חסד, שבורך יעשה איתו חסד. אם אדם הוא בשמחה, מוהיר שמחה למעלה. תאר עצמך, אנחנו עושים לאויר רחמים למעלה. שבורך יהיה, מתי יש רחמים, שבורך הוא שומח, כן? אז יש חסודים. תאר לעצמך, אוי לו איזה כפתור, לוחצים עליו, וכבורך פתאום נעשה שמח. אבל יש כדי כפתור. אתה בשמחה, כבורך יהיה בשמחה. זה זויר מפורש, יש זויר בדף כיף פי דלת, יש שם זויר בחלק שני, זויר כותב מפורש, שאם אדם שמח פה, מועיר שמחה למעלה. זה זויר מאוד חשוב. הרב מזכיר את זה בהרבה מקומות, הוא אומר, מצווה לפרסם את הזויר הזה. שיש דרך, לא רק לשבור בשמחה. היה מלחמת יום כיפורים, שכולם היו בדיכאון, היו במס בו נורא ביום, אני לא הייתי פה אז, אבל כפי שמספרים. ורוצה לא לעשות טיין סיבור באמריקה, היה נורא ביום המצב. והרב, כולם מסתכלו על זה, העולם שלו חבדניק, איזה מי שיגון זה. וחבדכם, הרב אומר, הרב זה קדוש. רבו, שמחה, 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 דרש כל החודש, להתוודות, עוד התוודות, שמחה, שמחה, שמחה. כלומר, שמחה ממתיק דינם, זה הדרך לבטל. שמחה. אז אני רוצה לדעת שם טעם סיבר, רבו נגד זה, אולי הסכים. לא, שמחה, רק בשמחה. הוא היו ניסים מאוד גדולים, עם כל הצער שהיה, והיו שם המון המון שם משמור, אבל היה המון המון ניסים. אז שמישהו, מישהו... שם במה, אבל מה? מה עם הרמב"ם שמתענים, ואדם שעומך? אני שואל, הרב לא יודע מה הרמב"ם. לא, איך זה... לא לפני, אבל שם. זה היה גילוי של החסידות. דרך קצרה. לפני, אבל שם. אחריו שם, תהיה צפתן. בגלל זה היה המעשה של אדמו הזה, כן. עשו גלות את החוכמה, לגלות שהשמחה עושה כאלה דברים. ספרים איזה צדיק. אתה מקצר אנשים הליכים. ספרים איזה צדיק, משהו דומה. זה צער, משהו, זה רוצה לעשות, טיינס. אז הוא אמר, בוא נעשה סיד סדור. טיינס רגילים כאלה, מה, לא מכירים את הטיינסים, לא מתרגשים מזה. נס שמח, מה קרה, מה עשים לך? זה יפול. טיינס, לא מכירים את זה, הטיינסים כבר מכירים. רגילים לזה, זה משהו. זה מה שמה, כתוב שמח מה מתגילים או לא כתוב. זה מייסד על קבול, זה לא... זה לא המצוא של רבי שם טוב. במלחמה הם קובעים תענית לאותו זמן או דחוי? הם קובעים אותה קדימה. מה? כשהיו צירים מלחמה. מה שרב הזה... בעורף היו מתענים. לא, גם החיילים היו מתענים. אתה בא על העתיד. אתה בא על העתיד, הם חיילים היו. זה הסבולי לחיילים שאיתנו. על כפון הם... לא בא, לא בזמן. אנחנו נמצאים במצב לא פשוט, מאוד לא פשוט. לפי שהנרי מסתמם מכל מה שקורה בכל העולם בזמן האחרון, זה ממש ממש רגועים אחרים של כל העולם. הכל מתמוטט, הכל מתמוטט.
אז אנחנו מקווים בעזרת השם שבאמת יהיה העין לפני היש אמיתי שיתגר לנו שיהיה, בסוף כל אחד מכין את עצמו שיהיה ויבוא וישאל אותך, לא ישאל אותך כמה כסף יש לך בבנק, ישאל אותך כמה למדת, כמה צדוק נתת, כמה חסד עשית, זה ישאל אותך, לא ישאל אף אחד כמה כסף יש לך, זה לא מעניין אף אחד לא מעניין. תאר לעצמך, מחר ברדיו יהיה שאח שלו יהיה אינפלציה, כל הכסף שהוא שום דבר, כל אחד ירוץ מהר מהר להחליף את הכסף, זה אף כן. אז יש כדי, יש כדי ברבד ברדיו כבר. עוד משיח מגיע, כל הגשם יש לו שור שם דבר כבר. הרב אומר ככה, וכתוב ברמב״ם, משיח יבוא עם אדם ומציעים כאופר. הרב אומר משהו מאוד יפה. מה זה מדהים כאופר? פשע פשוטי. אופר יש הרבה, כן? הרב אומר, יהיה מדענים, אבל יהיה שובה כאופר, אף אחד לא יסתכל על זה. הארץ לא יהיה אופר, אף אחד לא יתעניין. מי יתעניין בגשם יש? אז מה אלה? אנחנו צריכים לעשות החומר לזה וקיילים לזה, שאנחנו מוכנים. כל אחד לא דורשים להפוך למלך, אבל כל אחד, איפה שהוא נמצא, אותי, שמעתי סיפור, אני לא יודע אם זה אמת או לא אמת, אבל תשמעת מישהו, אני מספר כל מיני סיפורים של... מישהו סיפר, איזה רב סיפר, אמר לי גם את השם, הבת שלו, יש לה חברה, לא דתייה, והיא ניסתה להשפיע עליה, לקרב אותה ליהדות. היא הולכה מאוד מאוד לא צנועה. וניסה להשפיע עליה, שתדבר שיותר צנועה. אני לא מסוגל, לא מסוגל להיות חשוף, אי אפשר לשמוע. קיצר, אמרה לו, את יודע מה? תוסיף על הבגד שלך 2 מילימטר, זה הכל, לא יותר. אך תראה, קיצר, נוסיף 2 מילימטר. אך עוד מילימטר. היא נהרגה פה בשמי הצייר, מה שהיה סיפור, היא נהרגה. אמא שלה בוכתה, זה היה נהרגה בריאה. ביום ה-30 הגיעה לאמא שלה, הופיעה לאמא שלה בחלום. היא אמרה לו, אין לך מושג מה, איזה גן עדן אני קיבלתי על ה-2 מילימטר מאלה שהוספתי. לא יודע אם האמת או לא אמת, מישהו סיפר את זה. אבל אני לא צריך לתת סיפור, זה פושט שיהיה ככה. על ה-2 מילימטר כמה זכר קיבלתי על זה. על 2 מילימטר, היא המשיכה להיות פרוצה, אבל 2 מילימטר הסעיפה. ובעצם כתוב בזוהר, כתוב בזוהר, כל דחייה דחייה שיהודי עושה, כתוב על ראש נתניה. מסתלק יקורו דקיצ'י בריך הלילה, שבוך דו יתר מכולה. אנושים לא מעריכים, אני חוזר את זה כל הזמן. כל דבר קטן שאדם עושה, זה בלי גבול. מה עשיתי? אדם לא עושה, שקל לצדוקה. מישהו, אתה שקל לצדוקה, מה? בסדר, מיד זה שקל לצדוקה, כלום. לא נכון, זה לא נכון. שקל לצדוק, אתה מתאחד עם הקדוש ברוך הוא עכשיו לנצח נצוחים, אתה מאוחד איתו, בגלל שתת מצווה. אדם מוסיף לילים את התואר עוד דקה, אתמול למדתי חצי שעה, אני יום אני מוסיף עוד דקה. זה שוב מיליונים. אז כל אחד צריך לעשות טיפה להוסיף, 2 מילימטר להוסיף. מחר עוד 2 מילימטר, מחרתיים עוד 2 מילימטר. לא להגיד, כדי השיטה של כולו, אוי, הכל לא כלום. זה לא נכון. אתה לא יכול להגיע ל-100%. בסדר. אדם שלא יכול להיות רוטשילד, אז לא יעשה ביזנס. לא, לא יהיה רוטשילד, בסדר. 90% זה בסדר. אה? גם 90% זה בסדר. גם בסדר. וגם 20% זה בסדר. ואפילו 1% זה בסדר, 1% הוא בסדר. כל דבר קטן שהוא יעשה, זה בלי גבול. צריך לעשות את זה. עיקרי, לא לחשוב, אוקיי, אני הפסדתי, לא הפעלנו את הרב, איך אתה דיבר, הוא אומר, הוא צודק, הוא צודק. בסוף הזה, במגירה, הלכתי עוד שנתיים נזכרים, התלדו אותי, דיברו. אדם צריך לחשוב, יש כתוב, אין ואתו יסור מהשם לקחו, שואל מימך, שואל מה, אין ואתו ילד תשובה, כך כתוב. כתוב, מה זה אין ואתו ילד תשובה? אתה רוצה תשובה, ואתו, לא מחר, היום, ואתו. זה, אתה יודע, אנו שמוכנים לקנות, קונים צ'ק דחוי. מה זה צ'ק דחוי? זה פסיכולוגיה, צ'ק דחוי. אני צריך לשלם את זה. עכשיו אני לא רוצה, דחוי. ואדם יותר קל, בצ'ק יותר קל לשלם עם מזומן. לא יכול להיות הכסף, מוצאים הכסף. צ'ק, זה צ'ק. כרטיס אשראי, זה בלוף. ככה אנו שמוכנים כסף. אנחנו מקבלים כרטיס אשראי. אתה לא שלם את זה, אבל הוא לא רואה את הכסף. תן צ'ק דחוי, בסדר, זה בסדר, צ'ק דחוי בסדר, מה יהיה, לא שאלה את זה. בקדוש אותו דבר, אני הולך לספר, הוא צודק, רב, איך אתה צודק? אני לא בכלום משל עצמי, אבל לא היום, בסדר, אני לא אחשוב על זה, שוב הבא אני אתן, זה צ'ק דחוי, זה שום דבר לא שובר.
עכשיו מתחילים. קש. עכשיו מתחילים, כל אחד צריך להחליט עכשיו מה אני הולך מחר לעשות מה שלא עשיתי אתמול. השם יעזור שיהיה בסוף הקדושה עד שאנחנו נפרוס כל אחרי שאנחנו וניג לקרוא את הוויה רואים את רבו של ירדו כמו השלמה לשמול ישראל מקרא לחיה אומרים בבינים אלף.